טוב, שלום לכם, לי קוראים אהרון ניסים-באום, אני מהנדס אלקטרוניקה, עוסק גם בהוראה, בעברי התעסקתי בתעופה, הגעתי לכנס תעופה וחלל, אקטון, בחסות קרן רמון. לא ידענו מה אנחנו הולכים לעשות שם, והתבקשנו לייצר משהו, איזשהו תוצר מסוים. אני בחרתי להצטרף לקבוצות של יבגני, ושם נאמר לנו לבנות איזשהו, מה שנקרא, משהו יצירתי שקשור באיזושהי צורה לחלל. אני חשבתי להתמקד במשהו שהוא א' פעם מתנתק מהקרקע, זה מבחינתי, חלל מתחיל לפי דעתי מהרגע שבו אתה יוצא מהקרקע, אבל גם משהו שייתן איזשהו אנלוגיה למשהו שקורה שם בחלל. ואז בניתי את הכלי, החלטתי לבנות רחפת. מה שעמדו לרשותי זה חומרי גלם של יצירה של ילדים, כל מיני, אתם יודעים, דבקים וגלילים של נייר טואלט ופקקים וכל מיני כאלה. החלטתי לבנות רחפת ועשיתי את זה באמצעות כמה דברים מאוד בסיסיים. עשיתי את זה מדיסק כזה של CD-ROM, בלון, שני פקקים וקשים. מה שעשיתי היה, הפקקים נועדו כדי שאפשר יהיה לחבר את הבלון לתוך הדיסק, ולמעשה עיקרון העבודה של הרחפת הוא נורא פשוט. עיקרון העבודה זה שהרחפת נעה על גבי משטח מסוים ומרחפת מעליו באמצעות גוש אוויר, כרית אוויר יותר נכון. הכרית אוויר מפרידה בין הרחפת לבין המשטח שעליה היא שטה. שטה, נוסעת, מרחפת, טסה, איך שתגדירו. זה יכול להיות מים, זה יכול להיות קרקע, זה יכול להיות כביש, זה יכול להיות כל תווך שבו יכול להיות כרית אוויר בין התווך עצמו לבין הרחפת. עכשיו, איך בונים את גוש האוויר הזה? במקרה שלנו, בכלל, ברחפות בכלל, מזרימים אוויר מתחת לרחפת עצמה, ויוצרים פה גוש בצורה מלאכותית. והיות ולא היה לי מנוע מתאים, השתמשתי בבלון, כאשר אני מנפח אותו, אני משתמש בו בתור איזשהו יוצר לחץ אוויר סילוני. הלחץ האוויר הזה יוצא דרך החור הזה פה של ה-CD-ROM, ויוצר כרית אוויר שעל זה שט. עכשיו, הרעיון שלי היה גם לייצר לזה ניהוג. זאת אומרת, אני רציתי לייצר איזשהו נסיעה באיזשהו כיוון מסוים. ולכן עשיתי פה שני חרירים. בהתחלה לא היו פה קשיות, היו פה שני חרירים. עשינו ניסיון, ניפחנו את הבלון, עשיתי ניסיון, ניפחתי את הבלון, שמתי את זה, גורנישט, לא זז. ואז אמרתי שאולי צריך להגדיל את החרירים ולשים להם קשיות, כדי שהאוויר יצא פה מהחרירים של הקשיות, ואולי זה ייתן איזה כיוון אחיד מסוים. ניפחתי את הבלון, שימו לב, שמתי את זה על המשטח, באותו סיפור, זה מסתובב לי סביב עצמו. השתגעתי מהדבר הזה, למה זה לא נוסע ישר? הרי האוויר יוצא מפה כמו שצריך. ואז פתאום קלטתי שהבלון זז. הבלון זז בגלל שכמות האוויר שיוצאת פה יחסית קטנה, והמשקל של הדיסק יחסית למשקל הבלון הוא לא גדול, אז הסיבוב הזה של הבלון, זמן תנועה, מפריע לו. אז מה שעשיתי, אתם רואים, אני מוצא את האוויר, הוא יוצא דרך פה, ודרך שני אלה. לקחתי כוס כזאת ששותים ממנה, הכנסתי את הבלון דרך הכוס, ואמרתי שהכוס הזאת תיתן לי עיצוב של הבלון, שימו לב, בצורה הזאת. עכשיו בואו ננפח את הבלון. נפח שלה בזמן אמיתי. הכוס מחזיקה את הבלון יחסית באופן יציב, האוויר יוצא הן דרך הקשיות והן מלמטה. שלב הבא, עשיתי את זה וזה אכן עבד.
אבל השלב הבא שעשיתי, זה אמרתי שאולי כדי להגדיל את הדיוק, בניתי לזה קשית יותר עבה, עם חריר אחד. אתם רואים, הכוס כבר מודבקת, היא לא זזה, בואו ניתן דוגמה. הבלון כבר יציב, לא זז, אני מזיז את זה ממש ממש יציב, האוויר יוצא די חזק מפה, ותוכלו לראות בסרטון איך הדבר הזה עובד. נע על גבי משטח באלגנטיות, לכיוון אחד פחות או יותר. שט על גבי כרית האוויר שלו, וזה נראה ממש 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 מדליק. אני מוציא את האוויר, אתם יכולים לשמוע, הבלון נהיה קטן, עד שנגמר לי המנוע. מה יהיה השלב הבא? השלב הבא יהיה פיתוח של רחפות באמצעות התלמידים בפרויקטים שלהם. הם יבנו רחפות כאשר הם ייצרו מנועים שמייצרים את האוויר למטה, הם ייצרו זרמים סילוניים או באיזה צורה שהם יבחרו למצוא את הפתרון כדי לתת ניהוג לדבר הזה, ואנחנו נראה איך זה יעבוד עם מיקרו מחשב, עם מנועים, בקרים, קשיות, זרמים, יכול להיות מעניין. תודה.